שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני החזקת שטר פרוע. רבותינו אמרו, יש איסור גמור על האדם להשהות בביתו שטר פרוע. מה הכוונה? אדם מלווה לחברו 100 שקלים. הלווה כתב שטר, הרני פלוני, לוויתי מפלוני 100 שקלים. הביא לו את השטר. חייב לעשות שטר, רועדים, שלא תקרה תקלה לאחר מכן, ויהיה איסור גזל. לאחר הגיע זמן הפיראון, יחזיר לו את 100 שקלים, איפה השטר? אצלי בבית. בסדר, אני מאמין לך, תקרא אותו לאחר מכן. כל עוד שהאדם משאיר את השטר, זה נקרא שטר פרוע, כי הוא נתן את הכסף. והשטר בעצם, יש פה כעין צ'ק פתוח, ואין לזה הצדקה, כי הוא קיבל את הכסף. למדו רבותינו מהפסוק, אל תשכן בהולך עוולה, זה המשאה שטר פרוע בתוך ביתו. השאלה הנשאלת, מה עושים, האם מותר להחזיק צ'ק פתוח חתום של מישהו אחר? לכאורה, גם פה יש חשש שיכול לכתוב סכום גדול מאוד. שטר, הוא לא יכול להגדיל את הסכום, הוא יזייף את השטר. אבל בצ'ק, לקח הלוואה 100 שקלים, והוא נותן לו צ'ק פתוח, יכול לכתוב 1,000 שקלים. גם פה יש חשש לרמאות. כותב בספר חוט שני, הלכה למעשה, בוודאי שזה בעיה. מה עושים? אסור לקחת צ'ק פיקדון, פתוח, ודאי שאפשר. התנאי הוא להיתר, לרשום אחרי הצ'ק, על מה ניתן הצ'ק. לכתוב, צ'ק זה ניתן כפיקדון על הלוואה בסכום כך וכך שקלים. אפילו שהצ'ק עצמו הוא פתוח, כי יש גבול ברמאות שחוששים שיקרה תקלה. כשאין שום סימנים, לך תדע מה יקרה. אבל פה שיש תזכורת, לא חששו עד כדי כך, וזה הפתרון להחזקת צ'ק פתוח. תודה רבה וכל טוב.